אנו מבקשים להודות מעומק הלב לעמותת תן-גב על הסיוע המהיר שהענקתם לתושבי העיר עכו בעת חירום. רוח ההתנדבות, הנתינה והאכפתיות שהפגנתם חיזקו את הקהילה שלנו ברגעים המורכבים והמאתגרים. בזכותכם רבים קיבלו מענה מיידי, תמיכה וחיזוק. תודה על כך שאתם שם נותנים גב בכל עת שצריך. בשם תושבי העיר עכו, תודה גדולה ושנדע רק בשורות טובות.